רץ עם וסט צהוב ברחוב מרכזי. כך נראה המחבל שביצע היום את פיגוע הירי במעלה אדומים ופצע שישה ישראלים. מדה שלום. אני חייב מאמבולנס לכיכר יעלום, בן אדם דמם פה. יש פה יריות, ירו בבן אדם. לקראת השעה 4 אחר הצהריים מגיע המחבל לבורגרס בר, פותח בירי לעבר הסועדים ופוצע אחד מהם. הוא הגיע לעמוד כאן בחוץ, מחוץ למסעדה, וירה ממש צרור של 2-3 יריות מאקדח. אני באותו הרגע משכתי את העובד שלי למטה, ניסינו להסתתר, ופשוט חשבתי שאם נשאר, אני לא יודע מה יהיה. אנחנו יכולים לראות חלק מפגיעות הירי ממש כאן מאחוריי. אנחנו יכולים לראות כאן את כתמי הדם של אותו פצוע, והמחבל ממשיך בעצם בתוך המרכז המסחרי, ממשיך ברחובות הסמוכים, ממשיך במסע הירי, ופוצע עוד 5 ישראלים נוספים. כשהגענו למרכז המסחרי, נתקלנו בזירה מורכבת. הנפגעים שם, חלק מהנפגעים ברחו לחנויות ורחובות סמוכים, ובסיוע צוותי המגן דוד אדום, כוננים ואמבולנסים, איתרנו אותם והענקנו להם טיפול רפואי מציל חיים. קצין משמר הגבול שהיה בדרכו הביתה, הבחין במחבל, ירה וחיסל אותו. ראיתי בחור רובש נפודה זוהרת, מחזיק אקדח ביד. לא הייתי בטוח שעדיין זה המחבל. צעקתי לו לעצור, דרכתי את האקדח, צעקתי לו לעצור. הוא לא עצר, הוא התחיל לראות, הוא התחיל לבצע על הירי. ברגע שהוא התחיל לבצע על הירי, ידעתי שזה המחבל. משהו כמו 20-30 מטר פלוס מינוס. הקצין השיב באש עד שהוא נטרל את המחבל, ובכך הציל חיי אנשים רבים באזור, פעל במקצועיות, בנחישות. המחבל פצע 6 ישראלים, 2 מהם במצב קשה, 2 במצב בינוני ועוד 2 במצב קל. בין הפצועים, נער בן 14 שנפצע בינוני, וגם בן ואביו שנפצע קשה. הוא ירה בי, הצליח לפגוע לי ביד, בעוד בחור שהיה לידי ברגל, ויצאנו בנס. המחבל, בן 20 מהזריה הסמוכה, החזיק ביתר עבודה במעלה אדומים. בשבועות האחרונים עבד בניקיון במתנס בעיר. לפני הפיגוע, הקליט המחבל צוואה. לא תתרקו الصلاه لا تتركوا الصلاه ولا الجهاد اريد ان نجتمع باذن الله في جنات النعيم يا رب العالمين اذا مت فاذا اخذوا جثماني فلا ترفعوا قبري ولا تكتبوا اسمي عليه. כעת אחרי הפיגוע החליטו במעלה אדומים לא לאפשר כניסת פועלים פלסטינים עד להודעה חדשה.